שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השמיני ל-15 ביוני 2019. איך השמיים מתנהגים אליכם? פה אני מדבר על מה שקורה מעל בצורה אסטרולוגית, המרק השמימי שמשפיע על בני כל המזלות. אנחנו לקראת התחממות חברות וחברים. אני מדבר על זה כבר כמה וידאוים. תצפו שגם בחיים האישיים שלכם וגם בחיים הציבוריים, אמצע יוני עד סופו יכול להיות חם במיוחד. זה זמן קונפליקטואלי, זה זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש שהחיים לא רגועים כמו שהיינו רוצים שהם יהיו, שיש הגזמות מכל מיני סוגים, שיש התלהמות רבה, וצריך להיזהר מהאגרסיות האלה ומהאש הזאת המלקחת והמאכלת גם בחיים האישיים שלנו. מה נכנס לי בעין עכשיו? בטח שערה של ג'ורג'יה, אני כמעט בטוח. טוב, אז בואו נראה מה קורה לנו השבוע. אז ככה, יום שבת, השמיני לחודש, הוא שבת כיפית במיוחד. אם יש לכם אפשרות לצאת החוצה, אם יש לכם אפשרות לעשות דברים אמנותיים, שבת מצוינת לכל דבר שהוא קריאטיבי. יום ראשון הוא יום טיפה יותר מבולבל, מצד אחד יום שמאוד רוצים להשיג בו שליטה, אבל ככל שהוא מתפתח אנחנו יכולים להרגיש כאילו השליטה היא לא באמת בידיים שלנו. ונוס עוברת למזל תאומים בשבועות הקרובים, כולנו נהיה יותר סקרנים ויותר מהירי החלטה, ואולי גם לא החלטיים, אחרי שהחלטנו אפשר להחליט אחרת, לגבי נושאים שקשורים לבני זוג, בנות זוג, אהבה, סיפוק וכסף בחיים שלנו, הכנסה, עבודה. יכולות להגיע הצעות חדשות וגם הוצאות חדשות, ויכולים גם להתפתח עניינים שדורשים איזשהו סוג של קומוניקציה, איזשהו סוג של תקשורת והליכה קדימה בשני התחומים האלה בחיים. בהחלט, נושא התקשורתי מאוד חשוב פה. מה יהיה עם העין שלי? אולי אני אעצור את הוידאו רגע, יוציא את זה ואז ימשיך. זה סיוט שאני אמשיך ככה, אז חכו שנייה. טוב, אז העניין הזה עם העין נפטר, ברוך השם. ועכשיו היא מרגישה טוב יותר. החתול הבא שלי היא ספינקס. אז ביום שני, אנחנו נכנסים ליום שיכול להיות מאוד רגיש. יום שיש בו מרובע גדול בשמיים בין השמש, הירח, נפטון ויופיטר, שעומדים במרובע. אחד לשני כולם, וזה יום שאנחנו צריכים להיזהר בו מהגזמות, יום שאנחנו צריכים לשים לב במיוחד לא להתפתות לאשליה, גם לא להשלות אחרים, לא להגזים, להיות ריאליים, להיות פרקטיים. ואם אנחנו עושים את הדברים ככה, זה יום שדברים טובים יכולים לקרות בו, גם אם הם מעט מאתגרים, התפתחויות חשובות, תובנות חשובות. יום שלישי ה-11, עוד פעם, יום רגיש, דווקא במערכות יחסים, זה יום שחשוב להתקרב בו יותר, אבל לשים לב לא להיות ריאקטיביים, לא בעבודה, לא בכביש, לא עם חברים, בטח לא עם הבן או בת הזוג. יום רביעי הוא יום שממשיך את הגל הזה של המתיחות בשמיים, הירח עומד במרובע למרקורי ומאדים שעומדים אל מול שבתאי ופלוטו. המולות הזאת בין שבתאי ופלוטו לבין מרקורי ומאדים על זנב וראש הדרקון, זו המתח והחום שדיברתי עליהם בתחילת הסרטון. ככל שאנחנו נתקרב אל המולות הזאת יותר לאורך, לקראת אמצע החודש, הדברים הולכים להתחמם, הדעות הולכות להתחמם, הטפות המוסר הולכות להתחמם, השפיטה הולכת להתחמם, הדרמה מתלקחת. צריך מאוד לשים לב לאנרגיות האלה. וביום רביעי, ככה, זה השיא מבחינת השבוע. יש לנו שני עד רביעי שהם ככה ימים אינטנסיביים. יום חמישי כבר ממש נרגע אחרי הצהריים. יש איזשהו מבנה שאנחנו קוראים לו עפיפון בשמיים, קייט, בין נפטון, הירח, שבתאי ומאדים, שמאפשר בעצם להתגבר על אותם אתגרים, מאפשר להרגיש שאנחנו חצינו את השבוע הזה, מאפשר להרגיש שזה מאחורינו, ושלהפך גרם לנו לנצוק גבוה, להבין דברים ולעבור דברים שאולי בעבר לא עברנו. יום חמישי הוא מאוד אופטימי.
יום חמ... עכשיו, כשאני אומר לכם אופטימי או מאתגר, כמו שאני אומר לכם גשום או שמשי. ומה שאני בעצם רוצה שתעשו זה שתכינו את עצמכם פסיכולוגית לזה שיהיה יום שמש או לזה שיהיה יום גשם. עכשיו, אם אני מכין את עצמי פסיכולוגית, זה שיהיה יום גשם יכול לעשות לי יום נהדר, זה לא משנה שהוא גשום. לי יש מטריה ומעיל. וזה שיש יום שמש, זה לא אכפת לי, כי אני כבר באתי עם הבגד ים. אז אותו דבר, זה לא שיום שמש, שיום אופטימי, חייב להיות אופטימי בחיים שלכם, זה גם קשור באיך שזה יושב עם המפה האישית שלכם, איך זה מדבר אליכם היום הזה. אבל באופן כללי, היום הזה, לפחות עד הערב שלו, הוא נהדר. וזה זמן לקחת הרבה דברים קדימה שאולי קצת הרגישו תקועים, וגם לשחרר, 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 להוריד מתח. זה יום שיכול להיות מאוד מתוח בערב מהבחינה הזאת שיש את המולות המדויקת שדיברתי עליה בין מאדים לבין שבתאי. הכוח הזה בין מאדים ושבתאי, המולות הזאת בעצם אומרת שוב, תמה שאנחנו נתקעים בה לאורך השנה הזאת לא מעט, האם אנחנו מוכשרים מספיק? האם אנחנו עושים את זה כמו שצריך? האם הגיע הזמן? האם זה יבשיל? האם אנחנו עושים את זה נכון? הרבה פעמים אנחנו מקבלים ברקסים במקומות שבהם אנחנו רוצים לתת גז בזמן הזה, וצריך הרבה סבלנות גם כן. יום שבת אני אמביוולנטי לגביו, צאו החוצה, תהנו כמה שאפשר, תיזהרו בשמש, הוא טוב גם לאמנות עוד פעם. אבל אל תחפשו בו יותר מדי סיפוק, למשל, כמו שאתם יכולים לחפש ביום שבת הנוכחי. אני מזכיר שיש קבוצות סתיו שנפתחות, גם מתקדמים, גם מתחילים. מי שמעוניינת לשמוע עוד פרטים, פשוט ליצור איתי קשר בפרטי. תודה שאתם משתפים את הסרטונים, תודה שאתם מגיבים אליהם, ותודה שאתם מקשיבים ומקשיבות. שיהיה לנו שבוע מצוין, שנחיה הרבה מנצגשג, אמן, להתראות.